אז היום אנחנו הולכים לייצר מדבקות להדפסה. שימו לב, במצלמה אתם יכולים לראות מדבקות ששלחתי להדפסה, מדבקות ממותגות עם השם שלי, מדבקות שיצרתי באידאוגרם האמת, יצא ממש מגניב וממש זול. ואם יש לכם אירוע או חתונה או לא יודע, יום הולדת, ובא לכם לפנק מישהו, לעשות לו איזושהי מתנה שווה ככה קצת מיוחדת, אז בואו נראה איך אנחנו יכולים לעשות את זה ביחד. וזה ממש מגניב באופן כללי, גם שימוש מסחרי כמובן. אז קודם כל אנחנו נתחיל בנבחר מחולל תמונות, לא משנה איזה מחולל תמונות אתם אוהבים. זה יכול להיות סורה, אם יש לכם מנוי לצ'אט GPT, כמובן. אני אגדיר פורמט ריבועי, ואני אעשה sticker of a monstera of a variegated monstera plant on a stool with a solid background color isolated on white background. Creative sticker with the text I am a rare plant lover. אז בואו נגיד שבמקרה אתם אנשים הזויים כמוני ויש לכם קהילה של אנשים שאוהבים צמחים נדירים ובא לכם לעשות איזשהו משהו לקהילה. אז בואו ננסה לייצר מדבקה. אז רשמתי סטיקר of a variegated monstera plant, יש מצב שזה פרום טוב, יש מצב שזה לא פרום טוב. בואו ניקח את זה גם לאידאוגרם, אני מאוד אוהב את אידאוגרם, גם כאן אני אשים פורמט ריבועי. סטיקר of a variegated monstera plant, זה יכול להיות כל דבר אחר. on a stool, סטול שרפרף, with a solid background color, isolated on white background, creative sticker with the text I am a rare plant lover. אז זו המדבקה שאני רציתי לעשות, איזושהי מדבקה של צמח על שרפרף בפורמט או באווירה מסוימת. ובואו נראה בעצם מה אני מקבל. סורה לוקח לו זמן לג'נרט לי את התמונה, אידאוגרם מג'נרט לי בדיוק עכשיו את התמונה. אתם רואים, תראו איזה יופי של סטיקר, אבל אני רוצה את זה עגול. אז בואו נעשה ראונד סטיקר. וגם פה נוסיף את המילה ראונד. הנה תראו איזה יופי של מדבקה. יפה. אז שימו לב, תראו איזה יופי. פה קיבלתי אופציה אחת. written in hand write with light colored text. אז שימו לב, אני יכול להמשיך ולשפר את הפרומפט שלי תוך כדי תנועה, להמשיך ולקבל תוצאה שהיא יותר טובה, פחות טובה. אתם רואים, I am a rare plant lover, זה גם צמח מאוד ספציפי, מונסטרה מגוונת, עם גם צהוב, גם לבן, צמח נדיר. add a small flag of Israel. בואו נוסיף גם דגל ישראל, כדי שזה יהיה גם ממש מדבקה לוקלית של קהילה, שיהיה ברור בעצם במה מדובר. הנה, תראו איזה יופי, זה לגמרי, יכולה להיות אחלה מדבקה. עכשיו אם אני מרוצה מזה, כל מה שאני צריך לעשות, להוריד. בסדר? בואו נראה מה סורה עשה לי. גם עשה לי מדבקה נחמדה. נראה קצת ריאליסטי מדי. אני מעדיף את זה. זה מאוד נחמד לי. כמובן זה עניין של טעם וזה סובייקטיבי. זה יכול להיות מזל טוב ונוח או כל דבר אחר. ולשים איזה פריט שמישהו אוהב או משהו אחר בקונספט של אירוע או יום הולדת. אם אני אשתמש בריקראפט, אגב, גם לא אני יכול לתת צ'אנס. שבריקראפט יש המון סגנונות עיצוביים. round sticker design,
of a variegated. מה שחשוב כאן בפרומפט, ברגע שאני עושה isolated או white background, הוא יודע להפריד לי איזשהו אלמנט. ברגע שאני עושה circular, sticker, round sticker, אז הוא יודע שזה אמור להיות עגול, ואז בעצם הוא תוחם לי את כל העיצוב לאיזושהי מסגרת עגולה, שאיתה אני יכול לעבוד. אם זה לא יוצא, אז אני יכול לתקן. אז ריקראפט קצת יותר מתקשה עם הדבר הזה. בואו ננסה לעשות את זה באיזשהו סגנון עיצובי אחר, ונראה מה הוא עושה. שימו לב, יש פה אפשרות גם לתת reference images בריקראפט. הנה, זה יפה, נחמד, עגול זה לא. אם אני אעשה את זה עגול, זה סביר להניח ייגזר. אז כנראה שריקראפט הוא כלי פחות טוב למשימה הזאת. אני מאוד אוהב את אידאוגרם. פה נעשה Stormtrooper holding a text with the sign Happy Birthday Adam in a pink room around sticker design of a stormtrooper holding a text with the sign Happy Birthday Adam in a pink room isolated on white background. יפה. אז בוא נעשה עוד איזושהי ורסיה של משהו אחר לגמרי. או אם אני יכול ליצור מדבקות לקהילות, אני יכול ליצור מדבקות יצירתיות כאלה. כמובן, אם זה לשימוש מסחרי, צריך לקחת בחשבון שאם יש פה סממן של חברה אחרת, אז כמובן אני לא יכול להשתמש בזה לשימוש מסחרי, אבל אם זה יום הולדת לאחי ובא לי לעשות לו תמונה של סטורמטרופר שמחזיק את השלט Happy Birthday Adam ולחלק את זה לכל האורחים במסיבה, אני יכול לעשות את זה בקלות. בוא נעשה אני יכול לעשות סדרה אם אני אשנה את הצבעים, ואז אם יש לי אירוע שבו אני צריך מדבקות בצבעים שונים לאנשים, תראו איזה יופי, אני ממש מקבל חזרתיות עם החלפה של מילה אחת בפרומפט. בואו נעשה yellow, כל פעם אני מחליף בעצם בפרומפט את הצבע של החדר שבו הוא נמצא, ואני יכול לבחור מבין המדבקות. בואו נגיד שבא לי על זאת, אז אני מוריד אותה. בא לי על זאת, אני מוריד אותה. או בא לי על זאת, לא משנה. אני פשוט בוחר, אני יכול לג'נרט אין סוף וריאציות לדבר הזה. ברגע שאני מוכן, מה שאני עושה, אני נכנס לקנווה, ובעצם אני לא חייב לעשות את השלב הזה, אני יכול לדלג עליו, אבל שתי דברים שאני אעשה. קודם כל, אם בחרתי תמונה, שווה לי לנסות ולעשות upscale כדי להעלות לה את האיכות ואת החדות, ולראות מה קורה. אם אני אקבל תוצאה טובה יותר, מדהים, אני יכול להשתמש בה. upscale זה העלאת איכות, חדות בעצם, של כל תמונה. אז הנה, קיבלתי ורסיה חדשה, היא נראית אותו דבר, קצת איכות גדולה יותר, גודל גדול יותר, אז אני יכול להשתמש בה, ואני אקח את זה לקנווה. כמובן, כמו שאמרתי, אני לא חייב את השלב הזה לעשות, אבל זה מאוד נוח. בואו ניקח עיצוב שהוא סקוואר. נעשה סקוואר. לצורך העניין 800 על 800, או אפילו אני אוהב לעשות custom size ו-1200 על 1200.
ואני פשוט זורק את המדבקה שלי פה, ולוחץ על Background Remover. אם אין לכם קנווה בתשלום, או אתם לא יודעים לעשות את זה, אני לא חייב לעשות את זה כמובן בקנווה. הנה עוד כלי נפלא. remove.bg. זה כלי להסרת רקעים. ואני פשוט גורר את התמונה שהורדתי מאידאוגרם ישירות לכאן. וזה מסיר לי את הרקע ואת כל מה שאני לא צריך, כדי שאני אוכל לשלוח בקלות. אני יכול לשמור את הקובץ עכשיו אצלי במחשב, דאונלוד. שימו לב, בעיצוב של הקנווה, אני כמובן יכול לסדר את הפריים, ואני יכול להוריד אותו בקלות. אם אני צריך להוריד אותו בלי רקע, אז אני יכול גם Transparent Background בקנווה בקלות. כמובן, כל אחד והתוכנת העריכה האהובה עליו, אני גם לא חייב תוכנת עריכה, אני מזכיר, אני יכול להסיר את הרקע פה, תוריד טיפה את האיכות. ברגע שאני מוכן, אני נכנס לאלי אקספרס, יש פה קישור, אני שם לכם קישור לספק הספציפי הזה שהזמנתי ממנו את המדבקות. סך הכל המדבקות סבבה, אני לא יכול להגיד שהן באיכות הכי גבוהה שיש. לא לשים על טלפונים ודברים כאלה, על מחשבים זה סבבה, דברים שהיד כל הזמן נוגעת בהם פחות, אבל סך הכל באמת אחלה מדבקות. אני הזמנתי 5 סנטימטר, 5 סנטימטר זה לא קטן, 100 פיסס, ושילמתי עם משלוח באזור ה-30 שקלים, 35 שקלים, משהו כזה. יכול להיות שאפשר להדפיס יותר זול במקומות אחרים, אבל עצם העובדה שזה הגיע מאוד מהר, זה הגיע תוך איזה 10 ימים, וזו פעם ראשונה שעשיתי את זה, אז זה היה ממש נחמד. רציתי לראות איך אני יכול לקחת איזשהו רעיון שעבר לי בראש, ובקלות לייצר ממנו משהו אחר, במקרה הזה מדבקות, אבל כמובן שזה יכול להיות כל דבר אחר. בואו נראה למשל טישרט דיזיין. אז הנה, אם אני לוחץ טישרט פרינט בחיפוש, אז אתם רואים your design, אני יכול לשלוח פה דיזיינים משלי, את הלוגו שלי, אז אני יכול לשלוח בעצם גם את התמונות לצורך העניין, תמונות בהדפסה, your image here, זה אומר שאני יכול לשלוח את התמונות שלי. אתם רואים, יש פה מלא ספקים שונים שמאפשרים לי להדפיס, כאלה שמוכרים מדפסות, פחות רלוונטי, אבל יש כאלה שנותנים לי להדפיס מה שאני רוצה, אז אני יכול בקלות להעלות לפה את הדיזיין שלי שיצרתי בכל אחד מהכלים האלה, ולתת להם לשבור את הראש. שימו לב שלכל אחד מהספקים יש את ההנחיות שלו, איך לשלוח את התמונה, באיזה איכות, באיזה רמה. זה לא מסובך, ויש לכם כלי שמאפשר לכם לייצר את העיצובים לזה. שימו לב, יש לי אפשרות גם להדפיס כרטיסים. מה זה כרטיסים? למשל, כרטיסי משחק, שאני יכול להדפיס. אתם רואים? Custom Playing Cards. אני יכול להדפיס באיזה סוגים של קלפים שאני רוצה. בקלות אני מייצר את העיצוב עם AI ושולח את זה פה להדפסה ממש בקלות. אתם רואים? 10 pieces custom design print proxy hologram card. אנחנו יכולים לייצר איזה קלפים שאנחנו רוצים בקלות. איך אנחנו נייצר את העיצוב? מחולל תמונות, אנחנו נייצב את הכל מסביב. יש שיעור על איך לעבוד עם קנווה ו-ChatGPT כדי לייצר כמות של דברים. אז אפשר להסתכל עליו, ובקלות אפשר לייצר כרטיסי משחק, טישרטים כמובן, ודברים אחרים להדפסה. זה יכול להיות לאירועים, זה יכול להיות סתם למרצ'נדייז של חנות, לעבות את סל המוצרים. אפשר להשתמש בזה לאירועי קהילה, וזה ממש אחלה. ובעיניי זה סופר שימושי. אם אני מתקדם לרכישה, לוחץ buy now, בעצם בהודעה,
אני צריך לשלוח לסלר את התמונה, אז אני אעשה placeholder ואז אני שולח לו את זה כמסאג'. אנחנו שולחים לסלר את זה כמסאג'. בואו נראה, message center. בואו נראה. אוקיי, אז אין לי את זה פה במסג'ז, אבל בגדול, הנה בואו, אני חושב שזה זה. הנה, תראו איזה יופי. אז קודם כל הזמנתי, בסדר? אחרי שהזמנתי שלחתי את התמונה, אפילו אתם רואים בלי, לא שלחתי אותה כעיגול, תדאגו למרכז את התמונה. Send us the design, please make it round, it's not cropping the text of square. שלחתי לו, שלח לי לאישור, והוא אישר מולי והוציא להדפסה לבד. סופר פשוט, זה הספק, אני שם את הקישור אליו למדבקות בתיאור של השיעור הזה, ובאמת באמת באמת זה הדבר הכי פשוט בעולם. אתם יכולים לעצב איזה מדבקה שאתם רוצים, עם באמת בקלות עם אידאוגרם, עם סורה, וגם ראיתם, אני לא חייב שזה יהיה מרובע, אם אני צריך טיפה להגדיל את זה, פשוט לעשות Outpainting החוצה, כדי להגדיל את הרקע, כדי שהאלמנט המרכזי של המדבקה לא יחתך. אז תשתמשו בפרקטיקה הזאת, תהנו, ושיהיה בהצלחה.